שלום חברים וחברות, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-24 בינואר 2016, יום ראשון, ירח מלא באריה, המון אנרגיה זכרית בשמיים היום, אנרגיה יפה ואנרגיה שיכולה לקחת לנו בצורה מאוד יצירתית קדימה היום בחיים שלנו, אבל דבר אחד שאנחנו צריכים להיזהר ממנו זה אגו. יש הרבה אגו, יש גם מרובה למרס אחר הצהריים, יכול להביא חיכוכים ומריבות, אנחנו צריכים להיזהר, לא להיכנס לעימותים שקשורים אל האגו שלנו או של אחרים היום, ובאמת לקחת ולאמץ מטרות שהן גדולות מאיתנו ומכניסות את הטוב הגדול, את הטוב הכולל ואנשים אחרים תחת כנפינו במובן הזה. גם הלילה עם משולש לשבתאי, יכול לעבוד טוב בכל מה שקשור לקדם את החיים שלנו קדימה ולעשות דברים שאנחנו היינו צריכים לעשות מזמן, להיות אחראיים, להיות רציניים, יום מאוד טוב לעבודה, כל עוד עוד פעם אנחנו שמים לב אל האגו שלנו. אז שבאמת התחיל לנו שבוע נהדר ותודה רבה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.